אני אמרתי לשים בהתחלה שירים של פורים, אפילו שזה לכאורה שיעור. צריך לדעת שכל השירים של פורים עשויים, כמעט כולם, זה החג היחיד ביהדות שכל השירים שלו עשויים ממקורות. כמעט כל החגים אנשים המציאו שירים. חג הפורים פשוט לקחו את כל הפסוקים, כמעט כל השירים, שימו לב, חוץ מכמה שירים בודדים, אבל רוב השירים, כמו מי שנכנס אדר, ליהודים הייתה אורה ושמחה, הכל עשויים מהמקורות, או פסוקים או גמרא, לכן גם אתה שרים את השיר, זה נקרא לימוד תורה, צריך לדעת את זה. עכשיו, מי שיסתכל על המילים, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, הרבה פעמים לא שמים לב למה שאומרים, מה זה מי שנכנס אדר מרבים בשמחה? למה לא אמרו באדר מרבים בשמחה? מה זה מי שנכנס אדר? אז יש כאלה שיגידו לך, מה אתה מסתכל עכשיו על האותיות, מה ההבדל? אז כתוב מי שנכנס באדר, מה זה משנה? אז קודם כל צריך לדעת שכל מה שאומרים חכמים בגמרא זה מדויק ממש לפי אותיות. מאיפה קודם כל לומדים את זה? אומרת הגמרא במסכת תענית, דף כ"ט, הגמרא שם מביאה שלומדים את זה. אתם לא תאמינו מאיפה? מחודש אב. במשנה כתוב, באותה משנה שם כתוב, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. באו כמה אמוראים, אמרו, כמו שמי שנכנס אב ממעטים בשמחה, כן? ככה גם מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. בעצם למדו את זה מחודש אב. מהחודש הכי עצוב, למדו את החודש הכי שמח, את אדר. למה היו צריכים להגיד כמו שמי שנכנס אב? למה לא אמרו לנו את זה ישירות? מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. למה צריך להגיד כמו שמי שנכנס אב, ככה גם מי שנכנס אדר? למה? יש לזה הרבה הסברים. אחד מההסברים זה להחשיב את העניין. מה הכוונה? בדם הולך בחודש אב, אתם מכירים את האווירה של תשעת הימים, אם תראו מישהו שיושב ואוכל ככה בשר בתשעת הימים, תרגישו זעזוע, מה תגידו לו? הלו, מה אתה אוכל בשר עכשיו? אתה לא יודע שתשעת הימים אסור לשמוע שירים, אסור לאכול בשר? יש, אפילו יכולים אפילו להתעצבן עליו, כן? יש כאלה אפילו מתנהגים אפילו בצורה, לפעמים לא כמו שצריך, אבל מתנהגים בצורה, יותר בצורה אגרסיבית. לכן מה אומר לך? כמו שאתה בחודש אב מקפיד למעט בשמחה, ככה אתה צריך גם בחודש אדר להרבות בשמחה, דהיינו להוסיף בשמחה, כמו שיש דין שיש צריך להוריד בשמחה, ככה צריך להרבות בשמחה. עכשיו, למה הוא אמר מי שנכנס אדר? תגיד באדר, למה להגיד מי שנכנס? אז צריך לדעת שהסיבה ששמחים באדר, כיוון שכתוב ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח, ככה הסביר רש"י הקדוש. דהיינו, במילים אחרות, זה לא דווקא באדר, זה מעורבב גם על חודש אדר וגם על חודש ניסן. לכן הוא אמר מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. כבר מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אבל זה ממשיך גם לחודש ניסן, וזה ממשיך ככה בהמשך. צריך לדעת שחודש אדר הוא חודש מאוד מאוד גדול. אדר זה ראשי תיבות, אלופו של עולם דר. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא נמצא בעולם יותר משאר השנה, ככה אומרים המפרשים. מאיפה לומדים את זה? מי שיסתכל, החודש המקביל לחודש אדר זה חודש אלול. מה הכוונה? השנה יש ראש חודש, אנחנו יודעים מתי ראש השנה? בתשרי. אבל לפי התורה, ראש השנה זה בניסן. אז אם אנחנו מסתכלים, החודש האחרון של השנה זה חודש אדר. אותו חודש האחרון של השנה בשעה רגילה זה האלול, אותו חודש זה בעצם חודש אדר. אז במילים אחרות, החודש אדר הוא כמו חודש אלול. יש בו משהו מיוחד שהקדוש ברוך הוא נמצא ויורד לעולם הזה, ראשי תיבות ראווה דרעבין ישתכח, דהיינו יש בו הרבה רצון והרבה, גם אדם יכול להרגיש שזה שמחה מיוחדת, אפילו שיש הרבה דברים לא כל כך טובים, אבל החודש עצמו יש בו משהו מיוחד שאפשר להתקרב להשם יתברך מאוד. עכשיו את הדבר הזה, מי שנכנס אדר אומרים בשמחה, זה לא כתוב בשולחן ערוך. שולחן ערוך לא פסק את זה. מי כתב את זה? המגן אברהם. באיזה סימן? סימן תרפו. למה אני אומר סימנים פה? תגידו מה עכשיו סימנים פה? זה אומנם אנחנו בבית כנסת, אבל רוב הקהל פה, כן, אז מה זה סימן? אבל למה תרפו? להגיד לך איך אתה רוצה להגיע לשמחה? תרפו. מה הכוונה? תרפה את עצמך. אל תהיה יותר מדי, יש אנשים נתפסים על כל דבר קטן, ואז מזה מגיע בעצם המריבות והעצבויות. כל דבר קטן נתפסים, והוא אמר ככה, והיא אמרה לו ככה, והעקצה ככה, ואז בעצם מי שלפעמים מסתכל, לפעמים היה לי חבר, לא דיבר עם, אני לא שמתי לב לזה, כן? אמרתי לו, תגיד לו, תעביר לו, אמר לו, אני לא מדבר איתו כבר שנה. אמרתי לו, מה, אתה רצית? אתה לא מדבר איתו שנה? שנה שלמה הוא לא מדבר איתו, על מה, לא יודע אפילו, אבל לפעמים זה דברים ממש קטנים, איזה משפט שהוא אמר לו, ואז הוא אומר, מה, אני אבוא להגיד לו, סליחה, לא הוא יבוא להגיד לו, אז ככה הם נשארים בעצם שעות, ולפעמים ימים, ולפעמים גם חודשים, ובמקרה שלי אני ראיתי אינם שנה שלמה חבר לא דיבר עם חבר שלו. למה זה מגיע? אדם לא מרפא. צריך אדם להיות לדעת להרפות את עצמו, לא לעמוד יותר מדי על דברים שקטנים וכל מיני דברים, לדעת לזרום, זה גם יכול להיות גם בזוגיות, בכל דבר, לזרום בחיים, אל תהיה יותר מדי עקשן בדברים שלך. אנחנו יודעים מעלת השמחה, אני הבאתי בכוונה את רבי נחמן,
מה הוא כותב על מעלת השמחה, כי זה דבר מאוד מאוד גדול ומיוחד. יגידו פה מה אנחנו ברסלבים, יש כאלה, אמרתי פעם לאיזה מישהו בכולל, הוא רצה איזה משהו, אמרתי לו, אתה יודע, יש סגולה להגיד תיקון הכללי. אמר לי, מה נראה לך, אני ברסלב, מה זה? אמרתי לו, מה יש? קודם כל תיקון הכללי, מה זה תיקון הכללי? תפתחו, מה יש בפנים תיקון הכללי? תהילים, פרקי תהילים. אז קודם כל, גם אם תגיד סתם תהילים, זה כבר גדול. דבר שני, אין דבר כזה אני ברסלב. צריך לדעת, כל יהודי צריך להעריך, כמו להבדיל בר מינן אצל הערבים, מעריכים את כל הגדולים שלהם. אפילו בן אדם שממש נראים, אתה תראה, לא תשים עליו 10 אגורות. אבל הם מעריכים את כל הגדולים. אז גם אנחנו היהודים צריכים להעריך את כל הגדולים שלנו. לא משנה ברסלבים, ליטאים, ספרדים, חבדניקים. אז אני גם חבדניק, גם ברסלב, גם ליטאי, הכל. צריך לדעת להעריך את כל הגדולים שיש בעם ישראל, בלי הבדלים. אז רבי נחמן, קודם כל שצריך לדעת, רבי נחמן הוא צדיק מאוד ברמות מאוד גבוהות, ויש לו ספרים, לא רק תיקון הכללי, יש לו גם ספרים שהם גם על ליקוטי הלכות, ליקוטי תפילות, ליקוטי עצות, יש לו דברים מאוד מיוחדים, והספר הכי מפולפל זה בעצם ליקוטי מוהר"ן. שם מגיע הרבה דברים מיוחדים, ובעצם המשפט הידוע, המצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, זה ליקוטי מוהר"ן. זה יש לו בליקוטי מוהר"ן חלק ראשון וחלק שני, זה בליקוטי מוהר"ן חלק שני, עוד כ"ד, הוא כותב ככה: מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד ולהתגבר להרחיק העצבות והמראה השחורה בכל כוחו. עכשיו הוא אומר פה משפט מאוד מאוד מיוחד. וכל החולאות הבאים על האדם, כולם באים רק מקלקול השמחה. מפחיד. הוא אומר, כל המחלות שאתם רואים שיש על בני אדם, כולם באים מקלקול השמחה. אם בן אדם יהיה שמח, יכול לרפות את כל הדברים האלה. והוא מביא פה עוד כמה עניינים, למה זה באמת קשור מבחינה רוחנית, וגם הוא ממשיך מבחינה גשמית, וגם חכמי הרפואה העריכו בזה שכל החולים על ידי המראה השחורה והעצבות והשמחה היא הרופאה של הכל. איך אנחנו יודעים את זה? גם היום אנחנו יודעים שמודים בזה הרפואה. איך אנחנו יודעים? מי שבר מינן היה פעם בבית חולים, שלא תצטרכו אף פעם, אבל תראו, יש דבר כזה נקרא ליצן רפואי. כן? זה ממש רשמי ברפואה, ויש כאלה אפילו מקבלים על זה משכורת, לבוא ולהסתובב בין החולים, להצחיק אותם, כי הם יודעים שהשמחה מרפאת. דרך אגב, פעם שמעתי מאיזה רב אחד, הוא אומר מי שיסתכל בפה, כמה שיניים יש? 32 שיניים. כמובן, בן אדם בוגר שגולים לו השיניים. 32 שיניים. למה יש דווקא 32? כתוב שמי שרוצה בשבת, יש תרופה לאדם שיש לו בעיה בלב, להביא לו חלב של בהמה, להעניק לו ישירות אבל מהחלב מהבהמה. אז כתוב שמותר, למה זה רפואה בשבת, לחולה שיש בו סכנה, אז מותר לעשות את זה. אפילו שזה מפרק, איסור דרבנן, התירו את זה לחולה. עכשיו, מה הקשר בין חלב לזה? אז כתוב, גדול המלבין שיניים לחברו, יותר ממשקהו חלב. למה? אז אומנם חלב זה רפואה לשיניים, ללב, אבל מלבין שיניים לחברו זה יותר מחלב. למה? כי הוא גורם לו לחייך. החיוך, יש בו 32 שיניים, זה מרפא את הלב. ככה שמעתי מאיזה רב אחד, הוא אמר שזה על פי חוכמת הרפואה. דהיינו, השמחה יכולה לרפות את הגוף, ואתם יכול להרגיש את זה על עצמו. פתאום אדם שהוא עצוב, פתאום הוא מתחיל להרגיש את הראש, את הידיים, את הרגליים, את האוזניים, לא יכול לקום. למה? כי העצבות מפילה על האדם את כל הבעיות. וזה מה שאומר בעצם רבי נחמן. על ידי השמחה הכל מתהפך. לכן אומר רבי נחמן, יש כאלה, מה יגידו לך? אני מפחד ליפול להוללות, להיות, יש כאלה גם מעירים על זה, כן? אתה תהיה שמח מדי, יגידו לך מה זה ליצנות. אז אומר פה רבי נחמן משפט מאוד מיוחד. מלב נשבר, בקל יכולים לבוא למראה שחורה, יותר מאשר יכולים לבוא להיקשר לידי השמחה, לבוא לידי הוללות. הוא אומר, החשש היותר גדול שתגיע מלב נשבר לעצבות, למראה שחורה, יותר בעיה ממי שמגיע להוללות. למה יותר קל להגיע למראה השחורה יותר מאשר להגיע להוללות. מה הכוונה? עדיף להיקשר, חס וחלילה, איך מישהו אמר, 1 ל-1000 בהוללות, מאשר להיקשר 1000 פעמים במראה שחורה. למה? כי מראה שחורה אדם מגיע גם לכל העבירות כמו שהוא מביא פה, מישהו רוצה להסתכל כמו שאמרתי, ולכן הוא אומר, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד הוא שמח את עצמו בכל אשר יוכל, ואפילו במילי דשטותא. לפעמים יש עניין לעשות דברים שאדם יגיד, מה, אני אעשה ככה יותר מדי, אני מחייך, זה לא מתאים, אני בן אדם נכבד. תהיה שמח כל הזמן, זה יביא לך חיים הרבה יותר טובים לך ולכל הסובבים אותך. זה לא גם ריפוי בשבילך, זה ריפוי בשביל כולם. עכשיו, זה אנחנו מבינים, חודש אדר, חודש שמח, כמו שאמרנו, יש בו עניינים מאוד גדולים. למה דווקא חודש אדר נבחר בדבר הזה? למה דווקא חודש אדר? אז צריך לדעת, חודש אדר הוא מזל דגים. כולם יודעים את זה. כל המזלות כולם מסתבכים, אבל בחודש אדר כולם תשאלו אותם מה המזל, מזל דגים. דרך אגב, למה כל המזלות יש להם דבר אחד? שור, מאזניים, זה מוצר אחד, אפילו שתאומים זה 2, אבל תאומים כיוון שהשם שלהם תאומים.
אבל בדגים, יכלת להגיד מזל דג, למה להגיד דגים? יש לזה הרבה הסברים, אחד מההסברים, כיוון שיש שנים שזה אדר א', אדר ב', כמו השנה, לכן עשו דגים, כי בעצם יש מצב שהאדר הוא בעצם כפול. לכן בעצם המזל שלו חודש דגים במזל של חודש אדר. מה זה אומר חודש מזל דגים? ידוע דג, איפה החיות שלו? במים. אם תשימו דג כמה דקות מחוץ למים, אפילו תשימו לו מזגן, מאוורר, לא יעזור. הוא ימות. החיות של הדג בתוך המים. לכן זה החודש שכתוב בגמרא, שמי שיש לו יהודי, שיש לו דין אצל גויים, מתי יעשה אותם? בחודש אדר. למה? בחודש אדר מזל של היהודי גובר. למה? כי כמו שאמרנו, הדג, החיות שלו זה במים, ועם ישראל החיות שלהם זה במים. כמו שכתוב, אוי כל צמא לכו למים. כל החיות של היהודי זה מהתורה. צריך לדעת את זה. לפעמים יש דברים, כל מיני קולות שעולים לבן אדם, לא, אם אדם יעשה את הפעולה הזאת, או שילך זה, או שיש אנשים שמוסיפים עוד דברים, צריך לדעת, כל החיות של היהודי זה רק מהתורה. רק מהתורה בלבד, במצוות כמובן, מגיע לבן אדם חיות, ולכן דג זה בעצם מסמל את היהודים, שהם נמצאים תאים במים, תמיד התורה מחיה, לכן בחודש הזה המזל של היהודים גובר מאוד, ויש בזה עניין מאוד גדול בחודש הזה, ספציפית ליהודים. זה מזל מאוד מאוד מיוחד. עכשיו תגידו, דרך אגב, שגם בחודש הזה כתוב שהאדר קיבלו מהאהבה. מה הכוונה? היה בהתחלה במעמד הר סיני, אתם יודעים שקיבלנו את התורה, כתוב שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית. בהתחלה אמר להם, אם אתם לא מקבלים את התורה, כאן תהיה קבורתכם. בחודש אדר קיימו וקיבלו היהודים. מה זה קיימו וקיבלו? קיבלו עליהם מה שקיימו אז באהבה. עכשיו תגידו, מה אני מדבר פה? בעצם אין פה גימת גברים. אמנם עשינו פה גם עזרת גברים כביכול, אבל לא הגיעו גברים, למה לא משלמים 10 שקל להרצאות. ואמר להם, מה אני מדבר פה לנשים על תורה? אבל צריך לדעת שכן, נשים יש להם מצווה של לימוד תורה. כן? איפה אנחנו יודעים את זה? כל בוקר אתם מברכות בברכות התורה. מה כתוב בברכות התורה? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה. הקדוש ברוך הוא ציווה גם את הנשים ללמוד תורה. עכשיו אמנם זה לא חיוב כמו הגברים. למה? כי הגברים חייבים גם לעסוק בדברים שלא קשורים לימינו, כן? לומדים תורה גם בכל מיני דברים של קורבנות, בית המקדש. אז אישה לא חייבת בלימוד תורה של קורבנות ובית המקדש, לכן אישה לא לומדת גמרא, אבל בתורה הקשורה אליה היא חייבת. מה זה אומר? הלכות הקשורות לנשים. צריך לדעת את זה. כל אישה חייבת ללמוד את ההלכות שקשורות אליה, כדי לדעת איך לחיות. לפעמים אישה אומרת, אני רוצה להתחזק. אז יפה מאוד, היא רוצה להתחזק, גם גברים. אני רוצה להתחזק, אני מתחזק, זהו, ממחר אני מתקיים את השם יתברך, מתקרב להשם יתברך. אבל איך תתחזק אם אתה לא יודע במה? אומר הרב עובדיה, למה אנחנו אומרים בהשיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכי לעבודתך, ואחזירנו בתשובה שלמה לפניך. מה הקשר? הוא אומר, כי אי אפשר לחזור בתשובה בלי ללמוד את התורה. אתה לא יכול ללמוד, אני אומר, אני חוזר בתשובה בלי לדעת במה. לכן גם אישה חייבת לבוא ולעשות, ללמוד תורה. לפעמים רואים אותי שאני פותח ספר, יש ספרים, קיצור שולחן ערוך לאישה, כן? אז לפעמים אני אוהב ללמוד בזה. שואלים אותי, מה אתה לומד בזה? זה של אישה. אבל מה אני אומר להם? תדעו לכם, מי שיסתכל בספר הזה, כל הספר מתאים כמעט לגברים. חוץ מההלכות בודדות, שאולי של הלכות צניעות, חוץ מזה, הכל מתאים לגברים. כל הספר. למה? כי אישה חייבת בכל המצוות, חוץ ממצוות עשה של הזמן גרמה, שהיא פטורה. מה זה מצוות עשה של הזמן גרמה? דהיינו, בכל מצוות לא תעשה, אישה חייבת. בכל מצוות עשה של הזמן לא גרמה, אישה חייבת. וחוץ מזה הוסיפו לה עוד כמה מצוות, שאפילו שמצוות עשה של הזמן גרמה היא חייבת. מה כמו מה? שבת. שבת, אפילו שמצוות עשה של הזמן גרמה, נשים חייבות בכל המצוות. בכל הלכות שבת. יש דברים, עוד כמה דברים כמו יום כיפור, דברים שנתקשו ויש לזה לימודים מהגמרא, וגם מצוות דרבנן, אפילו 3 חייבו אותם, שהם סימן לזה ואמרה אישה אמן. אמן ראשי תיבות, אמן א' זה 4 כוסות, מ' מקרא מגילה, ונון נרות חנוכה. בעצם גם המצוות המעטות האלה שאישה לא חייבת, הוסיפו להם עוד כמה מצוות שהיא חייבת. במילים אחרות אם תחפשו, ממש מצוות בודדות, אולי לולב 4 המינים, תפילין, ציצית, זה בערך האנשים, אבל כל השאר הכשרויות וכל הדברים שקשורים לכל ברכות התורה, ברכות השחר, תפילה, קריאת שמע, כמעט הכל תואם. יש אומנם דברים שהיא חייבת פחות, חייבת יותר, אבל ההלכות קשורות אליה כמעט ב100%. לכן יש עניין שאישה תבוא ותלמד תורה כמו שצריך בהלכות הקשורות אליה, וזה בעצם מצוות הלימוד תורה. ומי שיסתכל, כמו שעכשיו אמרנו, ואמרה אישה אמן, יש 3 מצוות
שבעצם חכמים חייבו את האישה אפילו שזה מצד זן גרמה, אבל מי שיסתכל לא רק שהם חייבו אותם, למה הסיבה? אומרת הגמרא, כיוון שהם היו באותו הנס. בשלוש הדברים האלה, בפסח, חנוכה ופורים, גם נשים היו באותו הנס. מה הפירוש היו באותו הנס? פשוט, הצילו אותם, גם הם היו בתוך הגזרה, הם רצו להרוג את כל היהודים, מה זה משנה, גבר או אישה, הם רצו להרוג את כולם. אז כיוון שהם היו באותו הנס, הם חייבות גם בזה. אבל המפרשים אומרים, לא רק שהם היו באותו הנס, במקרים הללו הם היו חלק גדול מהנס. למה? בחנוכה כולם מכירים את הסיפור עם יהודית בת בארי. מה עושים בחנוכה? אוכלים מאכלי חלב. למה? זכר ליהודית. בפורים, אסתר המלכה, מה יש שאלה בכלל? כל המגילה נקראת מגילת אסתר, נקראת על שמה. למה נקראת על שמה דרך אגב? כי אסתר המלכה בעצם מסרה את עצמה ממש. היא הייתה הרי מלכה. אם בתכלס, בהיגיון נורמלי, למה את מכניסה את עצמך לסיפור הזה? יש גזירה על היהודים, החברו שהייתה בכלל שהיא יהודייה? לא, היא לא גילתה לו שהיא יהודייה. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. לא ידעה בכלל שהיא יהודייה בכלל. מה את מכניסה את עצמך בכלל לחור הזה בכלל? מי שחכם קצת עם היגיון, את תכניסי את עצמך, תשארי בבית שלך, את המלכה, הוא לא ייגע בך, והכל יהיה טוב, יש גזירה על היהודים, את תיכנסי לזה, למה את מגלה לו? היא הולכת, מגלה לו שהיא יהודייה, ואומרת לו שרצינו להשמיד את העם שלה, במילים אחרות היא מכניסה את עצמה לסכנה. ולא רק זה, עצם זה שהיא הלכה למלך, היה פה עוד יותר סכנה, למה כתוב כל מי שבא למלך אשר לא יקרא, אחת דתו להמית. היא בעצם מכניסה את עצמה לעוד יותר סכנה, למקום שבעצם גם לא קשור לגזירה של המלך, יכל להרוג אותה באותו רגע, ובאמת הוא תכנן להרוג אותה. כתוב שהאסתר באה לפני המלך, אמר, כבר באו השרים כדי להרוג אותה. ואז הקדוש ברוך הוא נתן לה חוט של חסד מיוחד, ואז הוא עצר את הגזירה. אבל באופן כללי, ממש איבדה כמעט את עצמה בשביל העם ישראל. לכן נקרא מגילת אסתר. בעצם כל הנס פה נעשה על ידי אישה. ולכן גם אישה. וגם, מה הדבר השלישי? אמרנו, נרות חנוכה, פורים ובפסח. מה תגידו, מה היה בפסח? שרבנו, אבל לא. אבל מי שיסתכל, מה אומרים? בזכות נשים צדקניות נגאלו. מה כולם ממשיכים? בזכותן על הדין להיגאל. שתדעו לכם שאין לזה מקור למשפט הזה. מה שכתוב, כן, זה המצאה. המשפט שכתוב בגמרא זה בזכות נשים צדקניות נגאלו. הוסיפו על זה בזכותן על הדין להיגאל. מאיפה הביאו את זה? אין לזה מקור. אם תחפשו, אין מקור בדבר הזה. זה מישהו המציא זה. יש איזה הרבה דיונים איך הגיעו למקור הזה. יש איזה הסבר יפה. אומרים שלמדו את זה מהמשפט שכתוב בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל. זה כתוב במשפט הזה בראש שנה י"א. בניסן נגאלו, בניסן עתידין להיגאל. מה הכוונה? בחודש ניסן נגאלו עם ישראל ובניסן עתידין להיגאל. אז אמרו למה קוראים לחודש ניסן? על שם הנס. היה בו נס גדול, נס הכי גדול בהיסטוריה של העם היהודי, שיצאו ממצרים, אנחנו כל הזמן מזכירים אותו 3 פעמים, זה נס שאי אפשר אפילו להבין אותו, אפשר לדבר עליו שעה, אבל זה נס מאוד מיוחד, אז כל החודש הזה נקרא על שם הנס של ניסן. ניסן מלשון נס. שואלים את השאלה, אם אתה רוצה ניסן מלשון נס, תקרא לו ניסים. מה זה ניסן? חשבתם על זה פעם? מה זה ניסן? אלא התשובה, ניסן זה בלשון נקבה, נס שלהן. למה? כי בזכות נשים צדקניות נגאלו. לא, לזה יש מקור, בזכות נשים צדקניות נגאלו, לזה יש מקור. כתוב שהנשים היו הולכות, שואבות מים, היו מעודדות את הגברים, שהם היו גם שבורים, ולולא הדבר הזה, עם ישראל כביכול היה נכחד. יש איזה עוד הסבר, כיוון שהם היו רוצות כמה שיותר להביא ילדים, ואז ממילא היה כתוב שהקדוש ברוך הוא רצה 400 שנה שיעבדו בישראל במצרים. תזכירו לי אבל לחזור רק על הדבר הזה. 400 שנה הם היו צריכים לעבוד במצרים, כי גר יהיה בזרעה בארץ עולמים ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אז כתוב 400 שנה עתיד בני ישראל לעבוד במצרים. אז איך זה הגיוני שפתאום הפסיק 210? מה זה 210? כתוב 400 שנה. איך זה הגיוני? אז יש זה הרבה הסברים. אחד מההסברים, כיוון שהיה הרבה יותר יהודים. האנשים הקפידו שיהיה הרבה, כתוב 6 בכרס אחד, והם לא היו מונעות את עצמם מללדת, היו מביאים הרבה ילדים, ממילא היו עושים עבודה כפול. ב-210 עשו עבודה של 400 שנה, וככה הם יצאו ממצרים יותר מוקדם. אז מה תגידו? בסדר, יצאו יותר מוקדם, למה הצילו? כתוב שאם בני ישראל היו נשארים עוד זמן, אפילו מועט במצרים, כביכול לא היה את מי לגאול. ככה כתוב, הם הגיעו למ"ט שערי טומאה, כביכול העם ישראל היו מגיעים למקום כזה נמוך, שלא היה את מי לגאול. אז בעצם הקיצור הזה שהם קיצרו את העבודה, הציל את בני ישראל, ככה כתוב. אז בעצם בניסן נגאלו בזכות הנס של אותם נשים, נגאלו בני ישראל.
לכן זה דווקא נוצר, בזכות נשים צדקניות נגאלו. לכן ניסן נס שלהן. מה ההמשך? ובניסן עתידים להיגאל. אז אמרו המפרשים, מה הכוונה בניסן? בזכות הנס שלהן עתידים להיגאל. אז אומרים שאולי מפה הגיע ההמשך. זה פלפול כמובן, מפה הגיע שבזכותן עתידים להיגאל. על כל פנים צריך לדעת שחודש, כמו שאמרנו, לאישה יש חלק מאוד מאוד נכבד בכל התורה ובכל המצוות, ולכן מצוות לימוד התורה היא שייכת גם באישה ב100%. ולכן צריך גם לדעת, יש גם לפעמים נשים שכאילו קשה להם, גם כמו גברים, קשה להם לעמוד בניסיונות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר להם את זה אסור, זה מותר, אז לפעמים באמת קשה לעמוד בניסיונות. איך אפשר? קשה. אתם יודעים, אומרת הגמרא בקידושין דף למד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי את היצר הרע. מי ברא את היצר הרע? הקדוש ברוך הוא, זה לא שהוא נברא לבד. הקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע במיוחד כדי שיהיה ניסיונות ליהודים, וככה יקבלו, וגם לגויים יש ניסיונות, וככה הם יקבלו בעצם את הזכר לעולם הבא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי את היצר הרע, ואני אומר לך, מה התרופה שלו? בראתי לו תורת תבלין. מה הפירוש? אדם ברא רכב, אחד יצא רכב, הוא אומר לך, הרכב הזה נוסע על סולר, לא על דלק, לא על בנזין. תגיד לו, לא, עזוב, הבנזין יותר זול. אני רוצה לשים בנזין. איך מה אתה מפגר? אני בניתי את הרכב הזה. צריך סולר. אז מה יש כאלה? יש כאלה אומרים, מה הם רוצים לנצח את היצר הרע, אז מה הם עושות? נגיד סתם דוגמה, הולכות מתעסקות בצדקה, עושות כל מיני עניינים שמעשים של חסד, אבל אפילו אחים נכשלות והיצר הרע מצליח להפיל אותם. איך זה הגיוני? כיוון שלא מתעסקות בלימוד תורה. לימוד תורה בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. התורה היא בעצם כמו תבלין ליצר הרע. למה זה כמו תבלין? מה זה תבלין? זה לא כלי 300, זה תבלין. מה הכוונה? הוא לוקח את היצר הרע, עושה אותו יותר מתוק. מה הכוונה? תדעו לכם, יש אם תראו, תצאו קצת בעולם, אני מכיר אנשים כאלה, שכבר איבדו טעם בעולם הזה, אפילו שמדבר איתכם על אנשים שלא שומרים תורה ומצוות בכלל. אין להם כבר טעם בעולם הזה בכלל. מגיעים לגיל שכבר הם מרגישים, אין להם קריזה אפילו לצאת מהבית, אין להם, אתה צריך לשכנע אותם בשביל לבוא לדבר איתם כמה דקות. למה? כי אין להם גבולות. אדם שלא עושה לעצמו גבולות, בסוף נמאס לו. זה כמו שדוגמה סתם, אדם אוהב לאכול שוארמה, כן? אבל אם תבואו בן אדם שעובד בשוארמה 10 שנים, כל היום הוא ליד הגלגל, כל היום הוא מנשנש שם, אחרי 10 שנים תגידו לו, אתה בא לך איזה לאפה שוארמה, זה מבחינתו, עזוב, הוא רוצה, מעדיף פיצה, עזוב את הדברים האלה. תגידו לו, מה שוארמה? לא בא לך שוארמה? לא. למה? הוא כל היום עם הדבר הזה כבר נמאס לו. במילים אחרות, כל אדם שלא עושה לעצמו מגבלות, כל אדם שלא עושה לעצמו מגבלות, אז תבינו, עשו לו איזה שהוא מקום. כל אדם שלא עושה לעצמו מגבלות, אין לו טעם בעולם הזה. לכן, היצר הרע בעצם נותן לאדם טעם בתורה. זה בראתי לו תורת תבלין. התורה היא הטעם שלה מגיע על ידי היצר הרע. זה היצר הרע, הוא בעצם תורת תבלין, תבלין עצמו לתורה הקדושה. זה הכוונה, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אחד מהסיבות זה גם, מה זה תורת תבלין? זה בעצם היצר הרע בעצמו לוקח את התורה לתבלין. מספרים על איזה אדם אחד, זה אחד עשיר, שהיה עשיר כגודל עושרו, כגודל קמצנותו, כמו שאנחנו יודעים. הרבה עשירים קמצנים, לא יודע איך זה קורה, אבל זה המציאות. שהרבה עשירים מתקמצנים על הכסף שלהם. לא הסדרותים, נדבר על העשירים עשירים. הכל פנים, עשירים גדולים, והוא היה עשיר כל כך גדול, אבל קמצן, פה אמר, תקשיבו, לא רק קמצן, מתקמצן גם על עצמו. יש כאלה מתקמצנים על אחרים, גם על עצמו, לא אוכל בקושי דברים. מסכן, בעיה שכלית, זה סוג של בעיה נפשית. ואותו בן אדם אמר, אני חייב פעם אחת לפנק את עצמי. הלך, קנה לעצמו דג גדול, מיוחד, עלה לו הרבה כסף מבחינתו, כן? ואמר, אני עכשיו מפנק את עצמי. עשה לו דג מיוחד בתנור, בא לבית, כולם לא הבינו, מה הוא ככה השקיע על דג כזה גדול? מגיע הבית, אבל חזר לו עוד פעם בזה של הקמצנות, אמר, מתי אני אוכל את הדג הזה? לא עכשיו, נשאיר אותו עוד קצת, עכשיו אני שבע, עכשיו אני כבר שבע, נשאיר אותו למחר. יאללה, מגיע מחר, אמר, לא, עזוב, מה, אני אוכל לחם, את הדג הזה נשאיר למחרתיים. ככה לא נעלה אתכם, בקיצור, אחרי שבוע וחצי החליט שהוא אוכל את הדג. ומה קרה לדג אחרי שבוע וחצי? הדג הרכיב, מגיע לדג, מריח אותו, אמר, השם יצילנו, הלך הדג, כמה כסף, כולו התחיל להצטער על זה. אבל אמר, לא, אני לא אצטער, עכשיו אני אעשה מצוות צדקה, כל החיים שלו עשה צדקה, עכשיו נעשה מצוות צדקה. לקח את הדג הזה, הדג שיש לו שכן עני, אמר, אני מביא לו עכשיו את הדג הזה מתנה. הוא מגיע לשכן שלו העני, אומר לו, קח את הדג. השכן לא מאמין, הוא אומר, זה אתה פלוני? כן. אתה בחיים לא שמעתי ממך שאתה רוצה להביא לו 10 אגורות, אתה מביא לי דג שלם, מה קרה? אמר לו, אל תשאל, אני קיבלתי על עצמי מצוות צדקה, מביא לך את זה מתנה בלב שלם. באמת, הביא לו את הדג.
אותו אני, לקח את הדג, הוא אני תמים, לא חשב הרבה, לא יריח, לא זה, היה לו עד שמביאים לו ארוחה, מיד בישל את זה כמו שצריך, אמר שזה לא יתרקב, נבשל את זה מהר, בישל את זה עם כל התבלילים, בכלל לא ידע בכלל שהדג הזה עבר עליו, השם יצילנו, רקוב לחלוטין. אכל את הדג בשלמותו, מה קרה לו? קלקול קיבה חמור. עכשיו, יש הרבה בעיות, אדם שמקבל, השם ישמור משהו לא טוב, החוסן הגופני מאוד תלוי. אם אדם אין לו חוסן גופני, השם יצילנו זה הרבה יותר משפיע. אותו עני, כמובן, התזונה שלו לא טובה, הכל היה בעייתי, קיבל קלקול קיבה, בית חולים הגיע, השם יצילנו. לא רק בית חולים, מגיע לבית חולים ומגעת המאוחר, השם יצילנו, צריכים להשפיע אותו בטיפול נמרץ. ממשיכים כמה ימים, מחמיר המצב, מגיעים, אומרים לעשיר, תקשיב, אותו עני, בטיפול נמרץ, מה? טיפול נמרץ, כן. מגיע, אמר, אני אלך לבקר אותו, במצוות ביקור חולים, חייב לבקר אותו. הולך שואל אותו, מה קרה? אמר, קלקול קיבה, אל תשאל לו, אז אכל איזה דג, השם יצילנו, עשה לו קלקול קיבה. אמר, השם יעזור, הבא חייב לעשה לו ביקור חולים, ישב לידו וכו'. השם יצילנו, אחרי כמה ימים, שווק חיים. אותו בן אדם נפטר, אותו עני נפטר, השם יצילנו, לא הצליח לגבור על אותו בעיה. אומר העשיר, עכשיו זה הזמן לעשות גם מצוות, לוויית המת, הולך להלוויה, וקבורה, זה מצוות דאורייתא, הולך, עושה את הלוויה, הולך לקבורה, ועשה כמו שצריך, שאל את הקרובים שלו, תגידו איפה יושבים שבעה, גם נעשה ניחום אבלים, לא פשוט. מגיע וכולי, מגיע, חזר מיד, אמר, אני לא אפספס את המצווה הגדולה אותי, הלך למקום שיושבים שבעה, אמר להם, בא, אני נחם משמיים תנוחמו וכו', כמובן לא סיפר להם איך הם הגיעו למצב הזה, אבל משמיים תנוחמו וכולי וכולי, וחזר הביתה. אמר לי, אשתו, תראי איזה צדיק אני. מדג אחד, תראי כמה מצוות עשיתי. קודם כל מצוות צדקה. אחר מכן היה מצוות ביקור חולים, לוויה, קבורה, שבעה, ועד תגידי, גם באיזה נדר ילך גם ל30, ובעזרת השם עשינו הרבה מצוות מדג אחד. עכשיו זה נשמע סיפור מצחיק, נכון? אבל למה זה מגיע? מבן אדם שהוא פשוט מאוד, המוח שלו מתעסק בתורה, לא יודע איך להתנהל בתורה. אדם שהוא חושב שהוא עושה כמו שצריך, אבל בעצם הפעולה שהוא חושב שהוא עושה טוב, היא עושה לא טוב. מי בעצם שכנע אותו? זה היצר הרע לוקח את התורה תבלין. התורה עצמה עושה את התבלין לדבר הזה. לכן כתוב ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. כולם שרים את זה, יש כאלה אפילו השם יצילנו, אנשים שרורקים מהדת, שרים את זה עם כל מיני מסיבה, השם יצילנו איזה מסיבות הם עושים, הם שרים ליהודים הייתה אורה ושמחה. אתם יודעים מה הכוונה אורה ושמחה? הגמרא אומרת, כיוון כמו שאמרנו, קיימו ממה שקיבלו. בפורים קיבלו את התורה מהאהבה. ליהודים הייתה אורה, אורה זו תורה, ושמחה זה שמחת יום טוב, וששון זה מילה, ועיקר זו תפילין. במילים אחרות הייתה ליהודים היה בעצם, אומר רש"י הקדוש, הרבה אנשים לא יודעים את זה, המן הרשע גזר על כל הדברים הללו שלא יעשו. אנשים לא יודעים את זה. בפורים הייתה גזרה שלא יעמולו את הבנים, שלא יניחו תפילין ושלא ילמדו תורה. כן? ככה יוצא לפי מה שרש"י כותב. רש"י אומר כל הדברים הללו היו אסורים, ובזמן שהמן נתלה התבטלו כל הגזרות. במילים אחרות חזרו ללמוד תורה כמו שצריך, לכן פורים הוא חג מאוד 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 מסמל את התורה, צריך לדעת את זה. עכשיו מי שיסתכל, יש דבר מאוד מאוד לא מובן בפורים. מה היה בפורים? המן הרשע בא לאחשוורוש, אמר לו, תקשיב, יש עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, אני רוצה לחסל אותם. אמר לו, אחשוורוש, אתה רציני? אתה יודע מי אתה מתעסק? אמר לו, אל תדאג, אתה תפיל את הכל עליי. המן הזה היה רשע גדול, החליט הוא רוצה לעבור על כל הקופה. הוא יודע שהוא יכול לאבד את החיים שלו, לא אכפת לו. ואמר הוא רוצה להילחם ביהודים, להרוג אותם, נתן יום אחד, באותו יום הורגים את כל היהודים. זה משהו פשוט לא יאומן, איזה רמה של שנאה. ומה עשו היהודים? מי יודע, מי הסתכל במגילה, מה עשו היהודים? כלום. כתוב שהיהודים הלכו, אמר להם אסתר המלכה, תצומו עליי 3 ימים, אל תאכלו, אל תשתו, תעשו תפילות, וזהו. לא ראינו היהודים, אף אחד לא הלך להתאמן, לעשות נשק, הרי יש להם שנה שלמה להתאמן. והיום הזה להיות עתידים לשנה הבאה להרוג אותם. עוד שנה! תארגנו איזה צבא, תעשו משהו. כלום. תפילה, צום וכלום. יפה. מי שיסתכל עלינו עוד חג שקראנו אותו דבר דומה, חג חנוכה, 2 מצוות מדרבנן, חנוכה ופורים, מה הלך שמה? דבר דומה לכאורה. רצו לעשות את כל היהודים או יוונים או הורגים אותם. הרגו מלא. אמרו להם או שאתם מתייוונים או שאנחנו הורגים אתכם. מה הם עשו? לא צומות, לא כלום. באו יהודה המכבי וכל האחים שלו עם יוחנן וכהן גדול, חשמונאי ובניו, כולם באו, לא הרבה אנשים, ממש טיפה, אנחנו עושים מלחמה. ואנחנו יצאו למלחמה. למה למלחמה? למה לא תעשו צומות? תעשו דברים. ולמה לא יהיה זה? למה לא לעשות את הדברים האלה? למה פה עשו מלחמה
פה עשו צומות ותפילה. למה? מה ההבדל ביניהם? אז צריך לראות משהו, יש הבדל מאוד עצום בין חנוכה ופורים. בפורים הייתה גזרה להרוג את כל היהודים, כן? בחנוכה הגזרה הייתה להשמיד אותם, מבחינת שמד, לא להרוג אותם את הגוף, אלא רק את הנפש. אגיד לך, אתה יכול להישאר חי, רק תהיה יווני. אני מבקש ממך להישאר חי, דווקא הם אהבו אותם. להפך, כתוב שהם היו שמים אותם שרים. בחנוכה כתוב שהם לקחו אנשים, עשו אותם שרים ונכבדים כדי שימירו את דתם. ואף אחד לא רצה לעמוד בדבר הזה. כולם היו נלחמים בעניין הזה, אבל זה היה מה הכוונה? היה גזרה על הגופות, פה הייתה גזרה על הנפש. לכן, מי שיסתכל, ההבדל לדבר הזה, זה נקרא עניין רוחני וזה עניין גשמי. וכתוב הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. ככה אומרת הגמרא. מה הכוונה הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים? כמו שזה נשמע. הכל בידי הקדוש ברוך הוא, אומר שכל המאורעות שיביאו לאדם. דברים, כל השם יצא דברים בגוף, אדם ייפול, אדם יקבל דברים טובים, כל הדברים הללו זה בידי שמיים. חוץ מיראת שמיים. מיראת שמיים זה לא בשליטה כביכול של הקדוש ברוך הוא. איך זה הגיוני? זה הדין. ככה הקדוש ברוך הוא טבע בעולמו. למה? כדי שיהיה בחירה, ושלאדם יוכל להחליט אם הוא רוצה לעשות יראת שמיים או לא. עכשיו, מי שיסתכל, כתוב, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא אוצר של יראת שמיים. למה? כל אחד שומר את מה שאין לו. אדם שהוא עשיר, אז מה הוא שומר? יהלומים. אדם שהוא פחות, שומר דולרים. אדם שהוא פחות, שומר אפילו שקלים. כל אחד מה שחסר לו הוא שומר. דהיינו, הקדוש ברוך הוא כביכול, חסר לו יראת שמיים. למה? כן, זה לא בשליטה שלו, לכן האוצר שלו זה יראת שמיים. עכשיו בפורים הייתה גזרה על הגופים. דהיינו, להרוג את היהודים. במילים אחרות זה בידי שמיים. מה יעשו ליהודים מבחינת הגוף? הכל בידי שמיים. לכן אומר להם, מרדכי אומר ליהודים, תקשיבו רבותיי, הבעיה שלנו פה היא לא פה. הבעיה שלנו היחידה היא רק עם השמיים. לכן אנחנו נעשה צום, נעשה תפילות והכל יסתדר. לכן מי שיסתכל בפורים, מה עושים? איזה משחק משחקים? רעשן. רעשן מאיפה הם עושים אותו? מלמטה. למה הבעיה הייתה למטה? דהיינו, הגופים רצו לבטל אותם מהגוף עצמם, להרוג אותם. בחנוכה מסובבים סביבון, זה מלמעלה. למה? זה היה בעיה רוחנית. לכן גם בחנוכה אין מצווה לאכול. יש מצווה לאכול בחנוכה? לא, יש כל מיני מנהגים, לאכול סופגניות, מאכלי חלב, זה לא חובה. החובה היא להדליק נרות חנוכה, דבר רוחני מאוד, אש. בפורים יש חובה לעשות מצוות סעודת פורים. לשבת לאכול לסעודת פורים, למה? זה גם היה דבר גשמי. לכן זה חילוק הגדול בין פורים לחנוכה. פה זה היה דבר גשמי, פה זה היה דבר רוחני. לכן בפורים גם יש עניין לקדש את החומר. מה הכוונה? לקחת דברים, לעשות אותם. מה עושים בפורים? יושבים ואוכלים, עושים סעודה. לוקחים את הדבר החומרי, עושים אותו, מקדשים אותו יותר בגובה. זה העניין הזה. לכן גם יש עניין בפורים לעשות הרבה דברים, עניין של צדקה. דון כתוב, ארור המן וברוך מרדכי, נכון? עכשיו כתוב, חייב איניש לבסומה, עד דלה ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אומרים המפרשים, מה העניין להשתכר? עד שהוא יתבלבל ויקלל את מרדכי. מה העניין? שכאילו יגיד ארור המן ברוך מרדכי, למה שיתבלבל? אז אומרים שמי שיסתכל בפורים זה הזמן שהכי הרבה מוציאים בהוצאות. כאילו החכמים ציוו אותנו, מתנות לאביונים, משלוח מנות, מחצית השקל. עכשיו העשירים קשה להם בפורים. העשירים, הקבצנים אני מתכוון, בדרך כלל קשה להם להוציא, אבל העניים הכי שמחים בפורים, מקבלים מלא דברים. אז לכן כתוב, לא יבחין, אז העניים אומרים ברוך מרדכי, עשה את הדבר, את המצווה, את החג הזה, או איזה שמחה, אבל העשירים אומרים ארור המן הזה שהבאנו את החג הזה, למה הוא עושה לנו הרבה הוצאות. אז הוא אומר לך, אתה צריך לשתות יין, להיות חלב טוב, שלא תבחין בין ארור המן לברוך מרדכי, שתהיה נדיב, תדע לדעת את הדברים האלה כמו שצריך. עכשיו מי שיסתכל, המן, זה באותו עניין של המחצית השקל שאנחנו מחייבים אותם לעשות בפורים, זה לא חובה, זה זכר, אבל מתחיל אותו מחודש אדר. דרך אגב, קוראים הפרשה אותי פרשת שקלים, יש לנו 4 פרשיות, שזופה ראשי תיבות שלהם, מה זה שזופה? שקלים, זכור, פרה, חודש. השקלים, מראש חודש אדר, מצווה להביא מחצית השקל, זכר למחצית השקל, זה לא ממש מחצית השקל, זה זכר למחצית השקל. מה המן אמר? יש עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. מה הכוונה מפוזר ומפורד בכל העמים? מפוזר, דהיינו, אין בו אחדות. המן הרי ידע בתוך תוכו שהקדוש ברוך הוא לא יוותר לו. הוא יודע שהרבה אנשים ניסו לפניו, עוד הרבה ניסו לכלות עם ישראל, אבל הוא אומר עכשיו יש לנו פה הזדמנות שיש פה מחלוקת. דרך אגב אמרו שאחד מהמחבלים של חמאס, ככה בחקירה, פרסמו את זה בחדשות,
שאלו אותו למה אתם פתאום החלטתם, הרי כבר תכננתם איזה שנים, 15, 20 שנה. מה פתאום נזכרתם היום לצאת? אז אמרו, ראו את הפילוג שברחובות, נתנו להם את האפשרות לצאת. עכשיו לא יודע אם הוא התכוון מבחינה רוחנית, אבל בתכלס, אותו דבר כמו המן. המן גם ראה את הפילוג. יש עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, אמר לו, תקשיב, עכשיו אנחנו הולכים עליכם. אם אתה לא תעשה זה עכשיו, לא יודע מה אתה תצליח. עכשיו שהם מפורדים, בוא נעשה את זה. הוא אמר, תראה, אתה יודע מה המצווה שלהם? מחצית השקל. יש להם מצווה, הוא ידע שזה עכשיו בזמן הזה, וגם בזמן המן היה את זה, זה היה את המצווה. צריך לעשות מחצית השקל. הוא אמר, מה אני אעשה? אני אתן לך כנגד כל המחצית השקל שהם עשו כל החיים שלהם. מה הכוונה? שזה הסבר שהוא קצת, נגיד אותו ככה מלמעלה, הסבר קצר, לפחות אחד מההסברים. בזמן שהם יצאו ממצרים, שיעור במתמטיקה קצת ככה על העניין, 60 ריבו הם יצאו ממצרים. 60 ריבו זה 60,000. 60,000 איש. עכשיו כמה כל בן אדם חי? אמרנו, אנחנו נסתכל על ימי שנותנו בהם 70 שנה. 70 שנה, ניקח את הסטנדרט, לפחות בזמנם, היום התוחלת חיים עלתה ל-84. 70 שנה זה זמן שבן אדם בדרך כלל חי. תוריד את ה-20 שנה שלא מביא את המחצית השקל, מתחיל להביא מגיל 20. כמה נשאר? 50 שנה. 50 שנה מחצית השקל, כמה זה מחצית השקל? תראו, קצת צריך לחשוב, אבל זה דבר מאוד יפה. חצי שקל, אומר הרמב"ם, זה 2 דינרים. אפילו שבדרך כלל חצי שקל זה אמור להיות פחות, אבל זה שקל הקודש, אז זה כפול. אז זה 2 דינרים, זה נקרא מחצית השקל. אם תקחו 50 שנה כפול 2, 2 דינרים, 100. 100 דינרים, אדם מביא מחצית השקל כל החיים שלו. 100 דינרים, במילים אחרות זה נקרא מנה. ככה זה בגמרא, זה בעצם השטרות והמטבעות שהיה בזמנם נקרא מנה. אם תיקחו 100 מנה, קודם כל אמרנו מנה זה 100 דינרים. עכשיו, אם תיקחו את ה-60 יהודים שמביאים, כמה זה מגיע? 60 מנה. כמה זה כיכר כסף? זה 60 מנה. במילים אחרות, כדי להגיע לכיכר כסף, צריך 60 יהודים. 60 יהודים זה כיכר כסף. אם תכפילו את זה ב-60,000 שיהודים שעשו, אמרנו 60,000, כמה זה יוצא? 10 כיכרות כסף. לכן אמר לו המן, אני מביא לך 10,000 כיכר כסף עובר לסוחר. עכשיו, מה זה 10,000 כיכר כסף? אשכול על ידי עושה המלאכה. מה זה אשכול על ידי עושה המלאכה? המן היה קמצן, לא תחשבו, לא היה כזה נדיב. 10,000 כיכר כסף זה מלא כסף. הוא אומר, מה אני אעשה? אני מסתובב בין כולם, הלך לכל הבעלי מלאכה. אמר להם, תקשיבו, אתם יודעים, היהודים עושים מלאכות טובים. אתם מפריעים לכם במלאכה. אתם רוצים אני אחסל אותם? כל אחד יביא לי קצת כסף, נביא את זה לאחשוורוש, נחסל את כל היהודים, ככה הפרנסה שלכם תעלה הרבה יותר. למה כולם יבואו לכם לקנות? הוא בעצם בא ואמר, אני אשקול את כל זה על ידי עושה המלאכה. בעצם הוא אמר, אני אקח את המצווה אותי, מצוות מחצית השקל, שכביכול עושה את הפירוד בין היהודים, ואיתה נלחם נגדם. למה? מחצית השקל זה חצי. חצי, זה לא שלם. הוא אמר, זה בעצם מצווה שמוכיחה שהיהודים הם חצאים, הם לא שלמים. אמר לו, הקדוש ברוך הוא אתה טיפש. הרי למה הקדוש ברוך הוא אמר לעשות מחצית השקל ולא שקל? תביא שקל כל אחד, תספור, מה הבעיה? למה חצי? אז אחד מההסברים זה כיוון שיהודי ידע שהוא עצמו לא שלם רק אם הוא מתחבר עם עוד יהודי. להפך, המצווה הזאת מלמדת את האדם כמה העניין הגדול באחדות. ולכן הוא אמר להביא דווקא חצי. עכשיו צריך לדעת, אומר הרמב"ם, נגיד על השור של הרמב"ם, כמה מילים מהרמב"ם, מוטב לאדם להרבות במתנות לאביונים מלהרבות בסעודתו ובשלוח מנות לרעיו, שאין שם שמחה גדולה ומפוארה אלא שמח לב עניים. יש עניין להרבות דווקא בשמחה ובאחדות. יש כאלה יש להם מריבות עם כל מי שזז. כל מי שזז הם חייבים לריב איתו. לא משנה מה הוא אמר, מה הוא לא יגיד, מה הוא זה, לא בדיוק לא ענה לטלפון אתמול, כן עלה אתמול, קיצר בשיחה, לא ענה לשיחה, תמיד יהיה מריבות. יש כאלה שאומנם כתוב בגמרא יש כאלה שמהטבע שלהם רבים. כמו כתוב, אדם יש לו עניין, נגיד דוגמה, קלה בחמותה. יש את הדבר הזה שנמצא, תמיד יש דברים שנמצא, או יש דברים שהקדוש ברוך הוא התביע שכן יש קצת מריבות, צריך גם על זה להתגבר. אתה פעם מספר על איזה אדם אחד, שראו אותו חוזר מבית קברות, אבל כולו מלא פצעים, בלגן, כל האדם שלו חתוכות, הפנים עם מכות, ניפוחים. אמרו לו, מה קרה? אמר להם, אל תשאלו, עכשיו הוא קבר את חמותו. הלך לקבור אותה. אמרו לו, בסדר, קברת את חמותך, השם יוצאנו ברוך דיין האמת, אבל למה כל הפרצוף שלך מלא חבלות? אמר לה, מה אני אעשה? היא התנגדה. השם יצילנו. הכל פנים, מה הכוונה? יש כאלה מגזימים. יש הגזמות יותר מדי עם הדברים הללו, כל מיני מריבות, אחד מפה, אחד משם. צריך לדעת, לזרום, כמו שאמרנו בהתחלה, אדם צריך לזרום על החיים. יש לו משהו שמשהו מציק לו, תדע לא לעמוד יותר מדי. עכשיו בן אדם יגיד, טוב, אתה אומר לי להיות נדיב.
תביא יתרום. עכשיו כמה יש פה לאנשים כסף? כמה אפשר להביא כסף? זה לא הרבה כסף. אז מה אתה אומר לי להיות נדיב? איך אפשר להיות נדיב? אין לי בכלל כסף בכלל לתת. על מה הנדיבות? מילא הסדרות אם אני מבין, אבל האדם רגיל, מאיפה יש כסף להביא? אז אומרים, מי שיסתכל לפרשת תרומה, פרשת תרומה, בעצם המקור של כל התרומות מתחיל משם. תרומה הראשונה שהייתה בבית המקדש. בבית המקדש שם כתוב, ויקחו לי תרומה, אולי יהיה התרומות לפני כן, אבל התרומה שכתובה בתורה, תרומה במשכן. ויקחו לי תרומה מאת כל של דבר מאוד, יקחו לי תרומתי. עכשיו מי שיסתכל, הפסוק אומר את הדברים שיקחו תרומה. מה זה? זהב, כסף, נחושת, זה הולך ויורד. זהב, כסף, נחושת, תכלת וארגמן, זה כבר בדים, תולעת שנים שש ועזים, אורות זה פחות מבד, היום יש אורות יותר יקרים, אבל בזמנם, בד זה הדבר מאוד מאוד יקר. זה להרוג בדים, זה לא כמו היום מכונות. יושבים שעות כדי להרוג בד, ובמיוחד אם זה חוטים יקרים כמו תכלת וארגמן, אז בד יותר יקר מאור. אורות טילים ועודמים ואורות נחשים ועציצים, ואחר כך זה יורד מאורות אפילו שמן לא מאור, שמן לא דבר כזה יקר, אמנם הוא היה צריך לעשות בצורה מיוחדת, אבל הוא לא יקר כמו אורות, ואז משהו פה לא מובן. הפסוק ממשיך, אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. מה זה אבני שוהם ואבני מילואים? אבנים וטובות ומרגליות. מה הכי יקר פה? יהלומים. מה אתה מביא אותם אחרי הכל? היה צריך להביא את היהלומים לפני הזהב. למה הוא אמר זהב, כסף, נחושת ואבני שוהם ואבני מילואים בסוף? למה הביא את הדברים האלה בסוף? תביא את זה בהתחלה. זה שואל האור החיים הקדוש, למה הביא את הדבר הזה בסוף? אומר האור החיים תירוץ שהוא יסוד לכל היהדות. אומר האור החיים, אתה יודע למה? הוא הביא שם כמה תירוצים. אחד מהתירוצים, הגמרא ביומא הילין מביאה, שכל היהלומים שהיה לעם ישראל, מאיפה הם השיגו אותם? הרבה מהיהלומים? מהעננים. העננים היו מביאים להם יהלומים. ביחד עם המן, היו מוצאים, המן שהיו אוכלים במדבר, היה מביא להם גם יהלומים. כן, היו מוצאים איזה אבנים טובות ומרגליות. במילים אחרות, היהלומים היה ממש שפוך להם כמו עפר. אז אומר האור החיים הקדוש, כיוון שהיהלומים היו נמצא להם כזה הרבה, אז בעצם התורה עשתה את זה לפי התורח שאדם משקיע על הדבר. לפי החסרון כיס ולפי התורח היא הלכה והביאה. לכן אפילו שזה יהלום, זה דבר מאוד יקר, והיום תלך עם יהלום אחד שווה את כל הזהב, כסף ונחושת. אבל בגלל שבאותו זמן, לפי הבן אדם עצמו מסתכלים, לפי הבן אדם מה הוא יכול, היהלום מבחינתו היה פחות חסרון כיס, מבחינתם זה היה דבר מאוד, מאוד מצוי, לכן עשו אותו בסוף, כיוון שמסתכלים על התורח וההפסד והחסרון כיס שיש לאדם. זה יסוד מאוד מיוחד. פעם מספרים על הרב שטיינמן, שבאו אליו ואמרו לו, הרב, יש פה איזה עשיר שתרם מלא כסף, נגיד $500,000. הרב יכול בבקשה לעשות לו מכתב ברכה, תפרגן לו כדי שיעשה פעם הבאה גם. הוא לקח מכתב, כתב לו ברכה, יישר כוח, שתמשיך לעשות ככה זה, שאתם יודעים לך ברכה והצלחה. אמרו לו הרב יפרגן לו, הרב יכתוב לו איזה נדיבות, איזה לב מיוחד יש לך, ותפרגן לו, שלא רק ברכות, גם קצת פרגון. אמר לו, אני לא משקר, אפילו לא בכתב. אמר לו, מה הרב, מה לשקר? הוא הביא פה $500,000. זה לא נדיבות, הוא באמת. אמר לו, הרב, אתם סיפרתם לי שאותו עשיר, יש לו עושה מיליונים כל יום. בשבילו $500,000 זה לא נדיבות. נדיבות זה לפי הבן אדם. יכול להיות שבן אדם מתנדב. כן, תראו אותו מביא 100 שקל, תגידו, וואי, זה נדיב הוא. ובן אדם אחר יביא 1,000 שקל, הוא פחות נדיב מאותו בן אדם של 100 שקל. אנחנו מסתכלים על כל בן אדם לפי מה שהוא. איך שהוא, זה הנדיבות של הבן אדם. לכן כל בן אדם צריך לפי הבן אדם עצמו. לא צריך להסתכל על אחרים. פלוני עשה ככה, זה גם בכל עבודת השם. לפעמים נגיד, את אומרת, היא עשתה יותר ממני, היא עושה דברים גדולים, הוא עושה פחות, להסתכל כל אחד מה שהוא יכול. אתה עושה את עצמך כמה שיותר, וכל השאר זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, ולא לעשות יותר. אתה תסתכל על עצמך, העיקר שתהיה נדיב, תיתן לעצמך מה שאתה יכול, וכל השאר לא אכפת לך מהם. מספרים על איזה אבא אחד שהיה קמצן גדול, לקח את הבן שלו לחנות פעם, היה איתו בחנות, עכשיו לקחת ילדים לחנות זה לא פשוט. אם האבא קמצן, אז בכלל, הילד בכלל. אז פעם אחת, הלך איתו, היה לו יום הולדת, אמר לו, אבא וואי, אני מה זה אוהב את המשחק הזה שלמעלה? אמר, אני ארמוז לו, בוא נראה אם יצא משהו. אמר לו, איזה משחק? הילד כולו נתלהב. אמר לו, המשחק הזה, ככה משחק גדול וזה, הוריד לו את המשחק, הילד כולו כמעט התעלף. הביא לו את המשחק, אמר לו, אתה אוהב את זה? אמר לו, כן, אמר לו, תנשק ובוא נחזיר. על כל פנים, הקמצנות לפעמים היא הורגת אפילו את האנשים עצמם. יש אנשים כל כך מתקמצנים, ברמות שאפילו על עצמם, כמו שאמרנו, מתקמצנים, וזה חבל. אדם צריך לדעת להיות נדיב. כל החג הזה הוא בעצם חג פורים, וכל החודש הזה הוא חודש של נדיבות, זה גם ממשיך גם אחר כך לפסח, קמחא דפסחא. הדברים של הנדיבות היא מאוד מאוד מיוחדת, ולכן זה אחד מהדברים שבעצם מביאים את המזל לדבר יותר גדול, כי הצדקה היא יכולה להפוך את המזל. כתוב צדקה
תציל ממוות. אומר רבי עקיבא, אתם מכירים את הסיפור עם הבת של רבי עקיבא, שאמרו לה החוזים והכוכבים שביום החופה שלה, שמצילים לה תיתה למות. הוא ממש נבהל, אמר, מה נעשה, איך זה הגיוני? אומרת הגמרא, סיפור אמיתי, זה לא סיפור אגדות. צריך לדעת, מה שכתוב בגמרא, סיפור אמיתי. אמר, מה נעשה, אבל היא צריכה להתחתן. באמת, עשה לה חתונה, הכל רגיל, הלך כולו לישון, כולו בלחץ בלילה, אמר, מה יהיה, היא צריכה למות. למחרת, היא רואה אותה באה אליה. איך זה הגיוני? הסתכל עליה, אמר לה, איך זה הגיוני? איך את חיה? אמרו לי שאת אמורה למות. אמר לו, עכשיו הבנתי את הסיפור, מה הכוונה? היה לה באמת, מישהו בא אליה בערב של החתונה, ביקש ממנה לאכול, הביאה לו את הארוחה שלה, ניצלה בזכות זה באמת. אומרת הגמרא שהיא מצאה בסיכה של השיער נחש רצות שרצה לו את המוח. היה צריך אותו נחש להקיש אותה. ככה זה היה בזמנם, המוות היה מצוי מנחשים, מדברים כאלה. על כל פנים, אמר רבי עקיבא, יצא ואמר, צדקה תציל ממוות ולא מחולאים רעים. לא רק מחולאים רעים פשוטים, אלא אפילו להציל ממוות. למה להציל ממוות? אומר הזוהר הקדוש, הסבר מאוד מיוחד, למה הצדקה מצילה ממוות? אומר, כיוון שידוע, יש כמה חשובים כמת. אחד מהם זה עני. עני חשוב כמת. אדם שמביא צדקה לעני, הוא בעצם מרים אותו ומכשיר אותו לא מת, עושה אותו בחיות. הוא נחשב, מקודם היה נחשב חי, מת, אתה מביא לו צדקה, הוא נחשב חי. אז במילים אחרות, כמו שהצלת אותו ממוות, גם הבן אדם עצמו ניצל ממוות. עכשיו צריך להסתכל, מי שיסתכל על המילה מחצית השקל, שזה הצדקה שנותנים, מה האותיות הראשונה והאחרונה? מם, תף. השם אצלנו מה זה? מת. מה מפריד את המת? חצי. החצי שקל מפריד את המוות. וכמה שיותר קרוב, אם אתה תקרב למילה צדיק, שזה צדקה לצדי, מה קרוב לעוד צדי היה באמצע? איזה אותיות קרובות? חטא ויוד, חי. מי שקרוב לצדקה הוא חי, אבל מה שרחוק, שמצידנו זה כמו שאתם יודעים. לכן ככל שאדם יותר נותן, כמו שאמרנו, זה לפי יכולת, הכל זה לפי יכולת של האדם, ככה בעצם, איך בעצם היכולת של האדם יותר מתרבה? שהוא לא מסתכל רק על עצמו. מה האדם רגיל תמיד להסתכל? מה חסר לי? הוא על עצמו מפזר, יש כאלה, אמרתי, יש כאלה קמצנים גם על עצמם, אבל יש כאלה, מסתכלים רק על עצמם, מפזרים מה שהם רוצים, אבל מה שהשני רוצה אפילו שקל, כולם מחשבנים 1000 פעם. הוא הולך, דוגמה, וזומרים הבן אדם שהיה לו שמחה משפחתית, אז הוא הולך לעשות באיזה אולם? הוא הולך לאולם הכי טוב, שיהיה אוכל טוב, שיהנו, הוא לא מזה מביא את הזמרים הכי טובים, הוא מוציא 100,000 שקלים על אירוע, יש כאלה. אבל הוא הולך אחר מכן, מישהו מבקש ממנו את הצדקה, עושה לו חשבונות, לא, אולי 20 שקל, יש לך לפעול לי את ה-20 שקל, תחזיר 5 שקל, 2 שקל, לא, יש לך 2 שקל. טוב, תחזיר לי אחר כך, מסכן הבן אדם, עוד שנייה כבר מעדיף להחזיר לך את הכסף. למה? האדם מסתכל רק על עצמו. זה הבעיה של הבני אדם, מספרים על איזה מורה אחד בתלמוד תורה, שאמר, אני רוצה ללמד, או שתיקחו בסמינר, בסדר? אמר, אני רוצה ללמד את כיתה דבר חכם. מה אמר להם? אמר להם, מחר כולם להביא בלונים. טוב, כולם הביאו בלונים, כל אחד להביא בלון. אמר להם, כולם לנפח את הבלון. כולם ניפחו את הבלון, אמר להם, כל אחד עכשיו יחשוב על הבלון, את השם שלו. היו בכיתה איזה 30-40 תלמידים, כתבו את השם על הבלון. יש ככה עכשיו כל אחד השם שלו עם הבלון שלו. אמר, עכשיו רבותיי, את כל הבלונים לזרוק בסוף הכיתה. שנייה בלגן, 40 בלונים זרוקים בסוף הכיתה. אמר להם, כולם לשבת, עכשיו אני נותן לכם 3 דקות, כל אחד יחפש את הבלון שלו. וואי, איזה בלגן, איך אפשר? כולם קמו, באיזה 3 דקות, הרבה בכלל לא הצליחו למצוא, ובלגנים. אמר להם, באמת בלגן, נכון? עכשיו תראו שיטה אחרת. כולם יזרקו בחזרת את הבלונים לבחוץ. זרקו לסוף הכיתה את הבלונים, אמר להם, עכשיו רבותיי, אל תקראו לו את כל את הבלון שלו. כל אחד ירים את הבלון שממולו, יראה את השם, יביא למי ששייך לו הבלון. עשו את הדבר הזה, תוך כמה זמן החזירו את הבלונים? 10 שניות, כולם היה להם את הבלונים שלהם בידיים. מה הכוונה? כשאדם מסתכל רק על עצמו, המצב הוא לא טוב. כשאדם מסתכל רק על עצמו, הוא לא מצליח אפילו להביא לעצמו מה שצריך. אבל אם תסתכל על השני, גם הבלון שלך יגיע לך בזמן. אם אדם יודע לתת לעצמו, לשני, מה שיש לו, כל אחד ביכולותיו, כמו שאמרנו, לפעמים זה גם יכול להיות אפילו בדיבור, בחיוך, בשמחה, מישהו, נגיד מישהו סתם חס וחלילה, לפעמים אפילו לא מרגיש, פגע באיזה בן אדם, אז אתה לא חייב לבוא ולהחזיר לו את זה בפגיעה. לפעמים אפילו לא שם לב. איפה, תחזיר לו חיוך, אתה יודע, אתה יכול לחיות בן אדם, יש אנשים שממש הצילו חיים של בן אדם. מאיפה זה קורה? אדם שהוא חושב שהוא הכי מושלם. לא, הוא עשה לי ככה, אז אני אחזיר לו יותר. זה בעצם מראה שאתה חושב, אתה לא מכיר את החסרונות של עצמך. אתה אתמול עשית אותו דבר לפלוני. אתה לא שמת לב לזה אפילו, אבל לא, אתה מסתכל על עצמך. אני, עשו לי ככה, אני לא אוותר אפילו לשנייה, אני מחרת לא יהיה לטלפון גם. לא, תדבר בטלפון, ככה זה החיים, זה המצב. זה בעיה מאוד גדולה. אדם רוצה שיסתכל, צריך להסתכל על החסרונות. אומרים בעלי המוסר, למה יש לאדם 2 עיניים? אחד, להסתכל על היתרונות של השני והדברים הטובים של השני, והשני להסתכל על החסרונות של עצמו.
אבל האנשים אצלנו עושים בדיוק הפוך. את העין הראשונה מסתכלים תמיד מה יש לבן אדם, מה אתם יודעים מה זה אני? מה אתם מדברים אליי בכלל ככה? אם אמי הייתה יודעת בכלל הייתה אומרת את המשפט הזה בכלל. ואת העין השנייה, את החסרונות של השני, זה המצב. לכן מי שיסתכל העין, כולה עשויה צבע לבן, ורואים דרך השחור של העין. ככה זה. למה הקדוש ברוך הוא עשה? כי האדם רגיל, אומנם הוא רואה הכל לבן, כזה גדול לבן. אתם יודעים, דרך אגב, לפי מה שקראתי, אחד מהאיברים שלא גודלים, נולדים באותו גודל, זה העין. עין היא איבר שנולדת אותו גודל מהקטנים עד הגדולים. לכן זה מסוכן לתינוק, יראו לכם רוב הראש שלו בנוי מעיניים, ככה פעם קראתי. כל פנים, עין כולה עשויה בצבע לבן, יש לה נקודה שחורה. תסתכל על כל מהלבן, לא, תסתכל דווקא על השחור, זה אדם בנוי לזה. מספרים על איזה אדם אחד, שהיה לו בעיה גדולה, היה לא מרגיש טוב, ואף אחד לא הבין מה הבעיה בו, הוא היה עשיר גדול, אבל הלך לרופאים, אף אחד אומר לו, תשמע, המחלה שלך, אנחנו לא מבינים מה הבעיה, והוא סובל הרבה, ואף אחד לא יודע להגיד לו מה הבעיה שלו. אין לו. הולך לכל מיני רופאים עד שאמרו לו, תקשיב, יש רופא אחד, פלוני, תלך אליו, זה סיני מיוחד, הוא מומחה. הלך אליו, אמר לו, תקשיב, הבעיה שלך הגדולה, כל הכאבים שלך זה מהעיניים, יש לך בעיה בעיניים, אתה צריך לטפל בעיניים, כל הגוף שלך יתרפא. הבעיה שלך בעיניים, אמר לו, טוב, הבנתי, יפה, הבעיה בעיניים, תגידי מה לטפל. שילם לו הרבה מאוד כסף, אמר לו, הטיפול שלך זה שתראה הכל צבע כחול, הכל כחול. איך אני יכול לעשות את זה? אמר, אתה עשיר, תעשה מה שאתה חושב, אבל זה התרופה שלך, אם תראה כחול, חודש ימים תראה הכל כחול, הכל עובר לך. אמר לו, ברצינות? אמר לו, כן, נעשה את זה. אמר, אין בעיה, הוא עשיר גדול, ציווה את כל המשרתים, כולם באו, צבעו את כל המדינה בכחול. כל האזור שהוא עובר, הכל כחול. לפחות חודש אמר להם, תקשיבו, כל הבית צבע אותו בכחול. מה שלא תחשבו, קנה רהיטים כחולים, הכל כחול. אמר, ככה, בטוח יעבור לו, למה נמאס לו כבר לסבול, השקיע על זה הרבה מאוד כסף. ולא פחות ולא יותר, עובר שבוע, שבועיים, 3 שבועות, הבן אדם מתחיל להרגיש יותר טוב. איזה ניסים, ברוך השם, באמת אחרי חודש, ברוך השם, התרפא. אמר, אני לא מאמין איזה רופא מיוחד, אני רוצה לעשות לו מסיבת הודיה רצינית, משהו מיוחד, להביא להם ספרון התודה, מסיבה מיוחדת. הזמין את כולם, בראש ובראשונה את מי יושיב? אותו סיני מיוחד. אחד שהוא רופא כזה מקצועי, ריפא אותו מדבר שהוא סבל ממנו כל החיים. ישב אותו עשיר ואמר, אני רוצה לכבד את בעצם מי שבשבילו כל העניין הזה הציל את החיים. בוא, אני רוצה שתגיד כמה מילים. אותו סיני אמר, תקשיב, אני פרופסור, אני בדרך כלל לא מדבר, לא דורש דרשות, אבל בגלל שאמרתי לי לדבר, יש לי משהו חשוב להגיד לך, אני אגיד לך את האמת, אני באתי לפה, ראיתי הכל בצבע כחול, צבעת את כל הבית, כל הזה, גם האירוע פה עשתה הכל כחול. לא הבנתי למה עשית, אמר לו, מה זה לא הבנתי? אתה אמרת לי, מה, אולי לא הבנתי ממך, אולי זה בכלל אני המצאתי בכלל את הרפואה הזאת, בכלל לא אתה אמרת לי לעשות הכל כחול, מה פירוש? אמר לו, אתה כזה טיפש, במקום לצבוע את כל העולם בכחול, היית פשוט קונה משקפיים עם עדשות בצבע כחול. אם היה לך משקפיים עם עדשות בצבע כחול, היית צריך לצבוע את כל העולם. מה הבעיה שלך? אתה לא חשבת לשנות את עצמך, אתה אמרת, אני חייב לשנות את כל העולם. צבע את כל העולם בצבע כחול, העיקר שהעדשות שלו יישארו שקופות. אם היית קצת עם שכל, צבע את העדשות בצבע כחול, משקיע על זה 10 שקל, לא יודע כמה זה עולה, והיית משאיר את כולם לחיות בחיים שלהם. אבל לא, בן אדם אומר, לא, אני את עצמי לא משנה. אני אשנה את כל העולם כדי שיסתדר לי במצב שלי. אבל את עצמי אפילו שינוי קל אני לא אעשה. זו טעות מאוד מאוד חמורה. אדם צריך לדעת. אתה רוצה שיהיה לך טוב? קודם כל תשנה את עצמך. אומר רבי ישראל סנט נראה לי, אמר שהוא רצה שהוא היה גדול. הוא אמר שאני אהיה גדול, אני רוצה לשנות את כל העולם. הוא היה באמת חזק מאוד בעל תנועת המוסר. הוא אומר, הוא קצת גדל, הבין, תשנות את העולם אי אפשר. אמר, טוב, אני אשנה רק את המדינה שלי. עוד קצת גדל, אמר, גם את המדינה אין מצב. השם תראי מה הולך במדינה, כמה ניסו לשנות, אי אפשר לשנות את המדינה. טוב, את העיר שלי. גם את העיר לא יכול, את הרחוב, את הבית, אמר, אפילו את הבית שלי אני לא יכול לשנות. אמר, טוב, מה אני אעשה? קודם כל אני אשנה את עצמי. אני אשנה את עצמי, ואז לפחות הצלתי משהו אחד מכל העולם. ולאט לאט הדבר הזה משפיע טוב. אדם משנה את עצמו בדבר, אתם יכולים לשים את זה על עצמכם. אם אתם יכולים להטביע דברים טובים בכל הסובבים שלכם. תעשו משהו טוב, פתאום תראו את כל העולם משתנה בצורה מאוד מאוד מיוחדת. ולא לחינם כל הדברים הללו, אני אסיים פה במשהו אחד שלא יהיה מדי ארוך. מי שיסתכל על חג חנוכה ופורים, חוץ מהדבר הזה של להסתכל טוב אחד על השני ולפרגל אחד לשני, כולו מתמקד בעניין של הודעה להשם יתברך. דבר טוב להשם יתברך, תמיד להודות. כל החג פורים ידוע של למה קוראים את המגילה בפורים. כתוב בגמרא שהמגילה היא כמו ההלל של פורים.
לכן כתוב בהלכה שאם מי שנמצא עכשיו דוגמה בהונלולו, לא יודע איפה, ביפן, לא יודע איפה, ואין לו עכשיו קריאת המגילה, אין לו אפשרות גם להשיג. היום זה מאוד קשה להגיע למצב כזה, אבל יכול להיות שיש אנשים כאלה שלא יכולים להשיג מגילה. מי שהגיע למצב כזה שהוא לא יכול אף פעם להשיג מגילה, אין לו שום אפשרות, כתוב שיקרא את ההלל בלי ברכה, אבל יקרא את ההלל הגמור מההתחלה עד הסוף בלי ברכה, ויקרא את החומש אפילו מתוך חומש, אבל בלי ברכה הכל, כמובן זה לא לכתחילה, וכמו שאמרנו, אין לו את האפשרות. דיינו, אומרת הגמרא, קריאת המגילה זה ההלל של פורים. דיינו פורים, וגם חנוכה זה ברור, אנחנו בחנוכה מה עושים? רק מודים, אומרים על הניסים, זה גם בפורים. כל העניין הוא בעצם הודעה להשם יתברך. מה העניין של ההודעה? פעם, איזה אחד בא לרב קניאבסקי, שאל אותו שאלה. אמר לו, הרב, אני קורא בכל בוקר, מה אנחנו קוראים? מזמור לתודה, הריעו להשם, כל הארץ. זה מזמור דווקא מאוד קורא, הוא מאוד הופץ המזמור הזה. להגיד אותו הרבה, יש בזה עניין, עד תגיד אוף, תגיד פרק אוף, כל השיטות האלה, להגיד מזמור לתודה זה דבר גדול. עכשיו אומר לרב קניאבסקי, אתה אומר לי להגיד תודה, כל הארץ, יריעו להשם, כל הארץ. אם אני מסתכל בהלכה בסימן נראה לי רש"י, כתוב שמה, 4 חייבים בהודעה, ברכת הגומל, רק 4, סימני חיים, כל החיים ידעו חסלה, חיים ראש תיבות, חבוש, ים, ייסורים, מדבריות, רק אלה חייבים בהודעה. איפה אתה אומר לי כל הארץ? אז תגיד דוד המלך בפרק קוף אומר כל הארץ. אז כל הארץ או 4 חייבים בהודעה? למה פה אתה אומר מזמור לתודה? יש ספר כזה לכתוב את כל התודות שרבותיי שיש בעניין הזה, ופעם אחת אתה אומר לי, לא, רק 4. אז כל הארץ או רק 4. אמר לו הרב קניאבסקי, לספר לך סיפור. כמה זה ברב קניאבסקי? אני לא שמעתי זה. כנראה זה משמע. למרות שזה קצת מוזר שהרב קניאבסקי מספר סיפור, אבל יכול להיות. אמר לו, תקשיב, פעם היה איזה אחד, באו לתפילת שחרית, אחרי התפילה כולם רוצים להזדרז, ללכת כל אחד לעסקים שלו, זה ללמוד, זה לעבוד. פתאום אחד אומר להם, רבותיי, שנייה, הבאתי קצת כיבוד. כיבוד תמיד זה טוב, כן, אין התנגדות. אבל תגיד, על מה היה הכיבוד? אמר להם, תקשיבו, היה אתמול נס, הוא בא לחצות את הכביש, אמר להם את המקום של הכביש, השם יצילנו, אתם יודעים, תדעו לכם, כולם מפחדים מלחמות וזה, אבל תדעו לכם שמתים בתאונות דרכים, השם יצילנו. כל שנה, כמעט כל יום, 1.5 אדם בתאונות דרכים. תבינו, זה רמה וזה הולך ומתרבה, כי הרכבים מתרבים. תאונות דרכים זה דבר מאוד מאוד מסוכן. אדם מפחד מדברים כאלה, תדע קודם כל בדברים גם כאלה, צריך להקפיד על זה מאוד. על כל פנים, אמר, חצה את הכביש, באה איזה מכונית שפשפה אותו, עוד שנייה העיפה אותו. והייתה במהירות מאוד גדולה, אם הייתה מעיפה אותו, אין מצב שבכלל היה יוצא מזה לפחות משותק, אם לא בכלל הולך בעולם הזה. לכן, הודעה גדולה, אמרו לו, וואי, זה נס גדול, כולם אמרו, שיקרו ניסים כאלה כל יום, איזה ארוחות, רבותיי, לא פשוט. ישבו כולם, אכלו ארוחת בוקר, ויצאו. למחרת, באים, מה קורה שם? עוד פעם מישהו מביא ארוחה. אמר, וואלה, נראה לי התפללו טוב. מה זה, עכשיו מה קרה? אמרו, לא, זה הגבאי. הגבאי המבוגר הזה, אמר, מה קרה לגבאי הזה? מה קרה לו? פתאום התחיל להביא ארוחה, אולי כל יום. טוב, כולם שמחים, אוכלים, אמרו לו, אבל תספר לנו מה היה לך, הגבאי היקר, מה קרה, איזה כביש אתה חצית? אמר להם, תקשיבו רבותיי, אני חשבתי על זה, אתמול הוא הביא פה סעודה על זה שהוא חוצה את הכביש וכמעט רכב שפשף אותו. אני כבר איזה 20 שנה חוצה את הכביש הזה ושום רכב אפילו לא שפשף אותי. כולם הבינו את הדבר הזה, מה קרה? להבין בן אדם מה צריך, רוצה לחטוף איזה מכה, ואז הוא אומר, אוי, ניצלתי מהמכה, תודה רבה להשם יתברך. אתם יודעים, מספרים על הרמב"ם, שהוא היה אצל המלך. הרמב"ם, רופא מאוד בכיר, עד היום אפילו יש דברים שלומדים ממנו, אפילו שהרופאה השתנתה, אבל יש דברים שנשארים. זה חכם גדול. לא רק ביהדות, גם ברפואה. והמלך לקח אותו, אמר, אני רוצה את הרופא הכי טוב, שילם לו הרבה כסף. וברוך השם, הכל טוב. אבל היה לו קנאים. אמרו, מה זה? למה יש תקציבים רק אליו? אנחנו גם רוצים. הלכו למלך, אמרו לו, תקשיב, המלך, אתה מה זה פראייר? אתה כל היום בריא, אתה בריא כמו שור, הולך מסתובב, ואתה משלם לרופא? למה אתה עושה את הכללית פלטינום? תעשה משהו יותר נמוך. תבוא לרמב"ם, תגיד לו, תקשיב, כל הכבוד, מתי שאתה מרפא תקבל כסף. לא כל יום, מה זה? כל חודש תביא לו כזה הרבה כסף? אמר המלך, תשמע, חשוב, גויים כל דבר חשוב לו כסף. הביא לו רעיון באמת חכם. קרא לרמב"ם, אמר לו, תקשיב, מה אתה עושה? אתה מקבל ממני כסף כל חודש, ושום דבר, אתה רואה שאני בריא? מה אתה זה? מה אני צריך אותך? עם כל הכבוד, אני מכבל אותך, אתה חכם גדול, לך תעבוד בבית חולים, מה אתה עובד אצלי בעצם? אולי באמת אני לא צריך אותך, מה אתה אומר? אמר לו הרמב"ם, אתה יודע שאתה טיפש גדול. למה? לא יודע, אמר לו בלשון הזה, אבל אמר לו, תקשיב, זה שאתה לא חולה, זה בזכותי. אתה יודע שאני כל יום הולך לא כל יום, הוא הולך למי שמביא לך את האוכל, בודק את האוכל, אומר להם בדיוק איזה תזונה להביא לך, אומר להם מה להכניס לך באוכל, איזה דברים, ככה כדי שתישאר בריא.
אני עושה את הפעולה הזאת, בזכותי אתה נשאר בריא. מה אתה מעדיף להיות חולה ואני ארפא אותך? אני יכול לגרום לך להיות חולה תוך כמה דקות. אתה רוצה שאני אגרום לך להיות חולה? אומר לו המלך, לא, זה בסדר, מה שאתה עושה זה מצוין, תמשיך ככה כמו שצריך. אומרים שזה מה שאומרים בתפילה, רפאנו השם ונרפא. פעם איזה אחד שאל את הרב, אמר לו הרב, מה רפאנו השם ונרפא? אני ברוך השם מרגיש טוב. למה אני צריך להגיד רפאנו? אני בריא. אמר לו הרב את הסיפור הזה, אמר לו, תדע לך, הרבה פעמים אתה עצם זה שהקדוש ברוך הוא מנע ממך את מה שאתה אמור לקבל. יש הרבה דברים שאדם לא מרגיש. פעם שמעתי את זה מאיזה פרופסור גדול. הוא אומר, אני לא מתפלא מבן אדם שהוא חולה. אני מאוד מתפלא איך בן אדם נשאר בריא, השם יצילנו. זה מאוד מאוד לא פשוט. תדעו לכם, אם מי שיסתכל, אחד מהדברים שבודקים שאדם לא מרגיש טוב, מה בודקים לו הראשון בדרך כלל? דופק, חום. עכשיו, מה זה דופק וחום? אם תסתכלו, זה הבדלים של סנטימטרים. חום, 37 מעלות, 37.5, מצוין, 6, 7, מתחיל כבר להיות חום. 8, ומה זה 37.8? אתם יודעים איזה רמה של חום זה? זה רמה מדויקת שאי אפשר להבין אפילו. איך אתה ניקח כוס מים, תחמם לי אותו בדיוק 37.6. מי תעשה את הדבר הזה? צריך פרופסור שעשה לך דבר כזה. פיזיקה, צריך ללמוד פיזיקה לחמם דבר כזה מים. ולא רק זה, אם השם יצילנו מגיע ל-40, כולם בלחץ, סך הכל 2 מעלות. עלה ב2 מעלות, וואי, השם יצילנו, מה קורה, שלא יהיה לו משהו לא טוב, כבר לוקחים אותו לבית חולים, בודקים מה קורה אותו. כמה סנטימטר, גם בדופק, בודקים את הדופק, כמה ההבדל של 20-30 דופק יותר, כולם בלחץ, מה קורה פה, מה, תלוי בבן אדם כמובן. אבל, הכל על סנטימטרים, אומר הרופא, גם מי שיסתכל, אנחנו לא רואים. הרבה חיידקים אפילו באוויר, אתם יודעים שאנחנו נושמים הרבה חיידקים. רק הגוף דוחה אותם. הרבה מהרפואה, אתה לא לעשות לשים מסכות, כן? אבל הרפואה, תדעו לכם, עיקר הרפואה, אני פעם קראתי, זה לא מה שנותנים, נגיד אדם שלא מרגיש טוב, זה לא שבאמת מרפאים אותו. נותנים כוח לגוף להילחם ממה שבא בנגדו. לכן השם אצלנו יש כאומרים, לא עמד בזה, ככה קוראים לזה הרופאים. לא הצליח, ככה אומרים, הניתוח הצליח, אבל הרופא לא הצליח, הבן אדם מת. למה? הגוף לא הצליח. דהיינו, רוב הרפואה, אם לא הכל, זה בעצם נותנים דברים לגוף שהוא ירפא את עצמו. נותנים לו כל מיני חיזוקים, עניינים, ובסוף מי מרפא את הגוף? הגוף עצמו. דהיינו, הקדוש ברוך הוא טבע בבן אדם משהו מיוחד, שהוא אדם צריך להודות עליו כל פעם שהוא עושה שירותים, הוא עושה אשר יצא, אחרים תקנו את זה בכוונה. כל ההודעה שכל בוקר שאדם קם, יש את כל ברכות השחר, כל התפילה, זה הודעה להשם יתברך על עצם זה שאדם בכלל חי וקיים ברצף ושוטף וחי כמו שצריך. ההודעה לא צריך שאדם ייפול לבור כדי שיודע על זה שהוא לא נפל לבור. לא, אתה לא נפלת לבור, אתה יודע על זה להשם יתברך, את זה שעברת ונפלת והיית חי כמו שצריך. יש לאדם, לפעמים אדם מקבל הכל כמו שצריך, יש לו אישה, ילדים, יש לו חברים, יש לו הורים, שלא תדעו מצרות, כמה דברים, כל דבר קטן יכול לשנות את החיים בכל הכיוונים. יש לך את כל הדברים האלה ביד, אל תחפש מה שאין לך. אומרים, בן אדם הולך ברחוב, נוסע על מכונית רצינית, נגיד מרצדס. אבל לידו עובר איזה טסלה ככה רצינית, עושה לו ככה פתאום, פותחת על 150 בשנייה. הוא מסתכל, אומר, מה זה, איך אני מגיע לטסלה, מרצדס שלי חדש, אבל לא כמוהו. איך בא לי טסלה? לידו עובר רכב סובארו מסכן בקושי נוסע. אומר, איזה כיף יש לו מרצדס לבן אדם הזה, איך בא לי מרצדס? ועל המדרכה נוסע אופניים חשמליות. אומר, איזה כיף יש לו רכב, יש לו 4 אנשים יכולים לשבת איתו, הרבה יותר טוב, הרבה יותר נוח, יש לו מזגן, אני בקושי נוסע באופניים חשמליות, בקושי מזדרז, אין לי קריזה, בא לי כבר רכב. לידו נוסע אופניים רגילות, אומר, איזה כיף לבן אדם הזה, יש לו אופניים חשמליות, אני צריך כולי להתאמץ, לפדל בעליות, בירידות, תן לי את הרוגע, את הנפש, תראה, הוא יושב לי על הכיסא, נהנה מהחיים. ואילו לידו, ואחד עם קורקינט, אומר, איזה כיף יש לו אופניים, ואני כל יום בקורקינט, אם זה עלייה, אני הולך כבר ברגל, לא צריך את הקורקינט. מה זה, איזה כיף לו? לידו אחד הולך ברגל, אומר, לפחות יש לו קורקינט. אני הולך כל הזמן ברגל, ההוא עם קורקינט עושה את הירידות בשנייה. מתי אין לי קורקינט? יאללה, וזה וכו'. השם יצילנו אומרים, הסיפור ממשיך עוד. מה קרה? הם עוברים ליד בית חולים, אחד מסתכל מלמעלה, השם יצילנו באשפוז. אומר, איזה כיף לו, זה יכול ללכת ברחוב, חופשי, ברגליים, הוא צריך השם יצילנו להיות באשפוז. יש כאלה ממשיכים לזה אפילו עוד שלב קדימה, איזה בן אדם שוכב על מיטה שם בצד בבית חולים, אומר, ההוא באשפוז, לפחות יכול להסתובב בין המחלקות. ההוא קשור במיטה, השם אצלנו לא יכול להמשיך. אם אתם רוצים עוד שלב אחד קדימה, אחד מהשמיים מסתכל, אומר, לפחות ההוא באשפוז במיטה קשור, אבל הוא לפחות חי. לפחות הדופק עדיין פועם. מה הכוונה? אם תלכו בסיפור הזה בדיוק הפוך, החיים יהיו הרבה יותר טובים. אם ההוא בדיוק ילך הפוך, לא להסתכל תמיד על הלמעלה. תסתכל תמיד מה שמתחתיך. תגיד, וואי, תראה, בן אדם הזה אין לו את מה שיש לו. אתם יודעים כמה אנשים אין להם, השם אצלנו,
אני אומר את זה בר מינן, כן? לא הורים, לא אחים, לא כסף, לא פרנסה, לא אוכל. אתם באים לבית, רואים אוכל מסודר, יש הורים, יש אחים, יש דברים פשוטים שיש לבנם שהם בכלל לא פשוטים. אני דיברתי עם אנשים שאין להם לא הורים, דיברתי עם בן אדם אחד, השם אצלנו, שההורים שלו נמצאים בכלל, הוא אפילו לא יודע אפילו איפה הם נמצאים כל כך. בקושי לא יש קשר איתם, והחיים שלו ממש לא פשוטים. אז כל בן אדם מסתכל על מה שטוב לו. מה שיש לו טוב, החיים שלו יהיה הרבה יותר טובים. במילא הוא יוכל גם להיטיב לשני. כשבן אדם טוב, הוא מטיב. לא סתם אומרים הטוב והמטיב, כביכול כמובן, זה הקדוש ברוך הוא, אבל זה רומז. מי שטוב לו, הוא נותן לבן אדם. איך תראה אם טוב לך, ואז ככה תוכל גם להעניק לשני את הטוב שיש בך. ברגע שאדם מסתכל על הדברים הטובים שיש בו, ברגע כל החיים שלו ישתנו. הוא יראה את זה ממש בצורה ממש פשוטה. ולהודות להשם יתברך על הכל, ובעזרת השם יתברך נראה רק ישועות. נסתיים באיזה פסוק, אומר, כתוב על אליעזר עבד אברהם. כתוב שאברהם אבינו שלח אותו להביא ליצחק אבינו להביא לו שידוך. צריך לחתן אותו. שלח אותו את אליעזר. מה כתוב על אליעזר? שאל את, ותאמר אליו בת בתואל אנוכי בן מלכה אשר ילדה לנחור. מה אליעזר צריך לעשות? להתחיל לסגור את העניינים, שלא יהיו בעיות. פסוק מיד אחרי כתוב, ויקוד האיש וישתחו להשם, ואומר ברוך השם, רבקה ממנו עומדת לידו. במקום שימשיך לדבר איתה, הוא נתן לו תשובה, הוא לא מדבר איתה. ישירות עובר להודות להשם יתברך. למה זה אליעזר? כתוב מה זה דולה ומשקים מדולה, כמו דמשק אליעזר. הוא למד הכל מאברהם אבינו. אברהם אמר לו, תקשיב, אתה מקבל משהו? אותו רגע תודה להשם יתברך. ההודעה, לא רק שהיא גם תתן לך את ההמשך, כי כתוב שמי שמודה להשם יתברך יקבל עוד, עצם ההודעה היא דבר גדול. הקדוש ברוך הוא צריך שיודו לו, לא שהוא עצמו צריך, בשביל הבן אדם עצמו, שהוא ידע בעצמו שהוא קיבל מהשם יתברך, וברגע שהוא רואה כמה הוא מקבל, החיים שלו משתנים לחלוטין לגמרי. אם אדם רואה כמה דברים טובים יש לו ביד, הוא בעצם מרגיש את החיים שלו הרבה יותר טובים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם יתברך להסתכל תמיד על הטוב שיש לנו, לדעת להעניק אותו לשני, לדעת להיות שמח, מי שנכנס לדעת רבים בשמחה, שזה בעצם גם תורה כמו שאמרנו, להרבות בתורה, להרבות בשמחה, ויראת שמיים שיהיה לכולם בהשם המשך שמחה ורק טוב בעזרת השם. Thank you.